אז עכשיו יש פה משפט שהוא משפט מפתח בתורה. משפט מפתח, מה הפירוש? אם אתם תשמרו, תזכרו טוב טוב את המשפט הזה, זה יעזור לכם הרבה בחיים. כתוב, שמור, ושמעת את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווקה. למען יטב לך ולבניך אחריך עד עולם. כי תעשה הטוב והישר בעיני השם אלוקיך. בואו נתרגם את המשפט הזה רגע. יש אנשים אומרים, כבוד הרב, אני דתי בדרך שלי. מי שאומר אני דתי בדרך שלי, יותר גרוע מחילוני שאומר אני לא דתי. לא, שלא יהיה הבנות. מי שמחליט איך הדת תיראה, כמו שהוא מחליט, ולא כמו שהשם, הוא חצוף שאין דוגמתו. גם מי שלא אכפת לו מהדת ולא שומר מה השם אמר, הוא גם כן חצוף וכפוי טובה. אבל מי יותר גרוע? אחד שעצלן לא רוצה לעשות, אומר, אני לא בא לי להיות דתי, עזוב אותי, לא רוצה לשמור, קשה לי. לא אומר, זה לא אמת. אומר, קשה לי. קשה לי, כבוד הרב, אם אני עכשיו אשמור שבת, קשה לי עם הסיגריות, קשה לי עם האוטו, קשה לי, קשה לי, קשה לי. שומעים מה אני אומר או לא? ואחד אומר, אני בטח שאני דתי. אני דתי בדרך שאני מבין. אבל בתורה כתוב ככה. זה בסדר, זה בסדר. אתמול שהייתי בלוס אנג'לס, בשעה 4 היה לי הרצאה אצל ישראלים. היו שם הרבה ישראלים. אבל הייתה שם את זה אחת. היא באה אליי אחרי הדרשה, אז היא אמרה, אני צריכה ברכה. אמרתי לה, טוב, נתתי לה את הברכות הרגילות. ואז הוספתי, ותזכי לחזור בתשובה שלמה, אמיתית, ולהיות צדקת. הוא אומר לך, לא, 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 חס וחלילה, היא אמרה. טוב לי איך שאני, אני דתייה בדרך שלי. אז אמרתי לה את המשפט של ג'ינג'י, דתי לפי דעתי, אה? דתי לפי דעתי. מי שדתי לפי דעתי, אם הוא עושה לו רב, איך קוראים לרב? הרב מנוח. מה נוח? אומר לו מה שנוח. שומעים? בקיצור, ככה אנשים חושבים. אני אהיה בדרך שלי, מה שנוח לי. הם לא מבינים איזה מחיר הם ישלמו בסוף, כן? לצערנו הרב. טוב, אין מה לעשות. אבל תשמעו את המשפט הזה, פליז, תבינו מה כתוב כאן. כתוב כאן, אם תשמע בקולי ותשמור את המצוות שלי, אני אטיב לך ולבניך אחריך עד עולם, לנצח. כבוד הרב, איפה כתוב שיש עולם הבא? איפה כתוב שהנשמה חיה לנצח? זה הרבנים המציאו. מסוג מפורש, מה אתה מבלבל את המוח? זה מופיע כמה פעמים בתורה, לפחות שלוש אני זוכר. להטיב לך ולבניך עד עולם. למה? כי תעשה הטוב והישר בעיני השם, לא בעיני ביבי. בעיני השם. הבנתם?